מדברים ברדיו. מדברים ברדיו 34 דקות אחרי אחת. חוק הספרים שנחקק לא מכבר בוטל בכנסת. ביטולו עבר בקריאה שנייה ושלישית, ומי שעמדה מאחורי הביטול הזה היא לא אחרת מאשר שרת התרבות והספורט מירי רגב. אבל מסתבר א' שהביטול הזה לא יהיה תקף עד לשבוע הספר או חודש הספר שממש ממש בקרוב, וגם שלא כולם מזילים דמעה על ביטול החוק הזה. יש מי שדווקא חשב שהוא היה חוק לא רע. אני רוצה להגיד שלום למימון פאר, שהוא גם משפטן ויושב ראש העמותה אמני ישראל מתאגדים. שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אז צריך להגיד שהחוק הזה נחקק בזמנו בכל תרועה רמה, נגיד ככה באמת בשתי מילים את עיקריו, והם תמלוגים בשיעור 10% לכל עותק שנמכר, בניגוד לשנים קודמות שבהם באמת הסופר היה נשאר עם אגורות בודדות, וגם העובדה אולי החשובה ביותר שבמשך שנה וחצי מיום יציאת הספר לא יהיה ניתן לעשות עליו מבצעי מחיר. והיו מצד אחד ביקורות קשות לחוק, מצד שני גם מי שפחות שחשב שהוא דווקא רעיון טוב. כן, דווקא מהסיבה הזו אני חושב שהיה נכון להותיר את החוק על כנו לפחות עד לתום הוראת השעה. הרי החוק נחקק כהוראת שעה שהייתה אמורה ממילא להסתיים בפברואר 2017. ואז אפשר היה באמת לבחון לעומק את הדברים הטובים שנולדו כתוצאה מהחקיקה הזו, או לחילופין אם קרו דברים שלא היו צריכים לקרות, ולקבל החלטה מושכלת. מה שקורה כרגע בצורה חד צדדית, בצורה שדי, הייתי אומר, מזלזלת במו"לים ומזלזלת בוועדה שהשרה עצמה מינתה אותה, שממליצה להמשיך לקיים את החוק, אז אנחנו רואים פעולה חד צדדית שמבטלת את החוק, ובאמת לא מאפשרת לבחון אותו בצורה רצינית לעומק. אבל צריך להגיד שחלק מהמחאות או הביקורת על החוק הזה הגיעה מקרב שורות הסופרים עצמם. תראה, אני לא יודע, אני לא שמעתי את הסופרים עצמם. יכול להיות שיש סופרים שהם בעד ויש סופרים שהם נגד, אבל בסופו של דבר צריך להסתכל על נתונים אובייקטיביים ולא עמדה כזו או אחרת מתוך עמדות רבות. והנתונים האובייקטיביים מראים מספר דברים. קודם כל הם מראים שממוצע המחירים לספר ירד דווקא ולא עלה. זאת אומרת, אם ספר לפני חקיקת החוק היה בממוצע 87 שקלים, היום אנחנו מדברים על ספר שנמכר בממוצע של 68 שקלים. אם אנחנו נסתכל על הדאגה הגדולה מחשש, מקריסה של שוק הספרים ואולי ירידה דרמטית במחירות, אז אנחנו רואים שבסך הכל הירידה במחירות הייתה ב6% בלבד, וזה גם משהו שהתייצב. אז בוא נגיד שהחששות הגדולים מהחקיקה הזו הם התבדו. מה גם שעדיין ניתנת האפשרות לעשות מבצעים על ספרים לאחר 18 חודשים שבהם החוק כבר לא חל על אותו ספר שיצא. אז אני לא מבין איפה הבעיה הגדולה. אני אגיד לך, אני ככה... מצד שני, כן, בבקשה. לפחות על פי מה שאני רואה באינטרנט, את התגובה שמפרסמת השרה רגב אחרי ההחלטה לבטל את החוק, היא אומרת שבין השאר החקיקה הזו גרמה לעליית מחירו הממוצע של ספר, לירידה בשיעור המחירות של ספרי ילדים חדשים למשל, ולירידה של כ-20% בהוצאה לאור של ספרי ביקורים. טוב, אני לא יודע על איזה דוח או על איזה נתונים ומאיפה היא שואבת אותם השרה רגב. אני רואה נתונים אחרים, אני גם לא יודע לעשות רזולוציה של ספרי הילדים. אני מדבר על שוק הספרים בכלל. יכול מאוד להיות שנקודתית בספרי ילדים היה שינוי כזה או אחר, אבל הנתונים שנתתי לך הם נתונים קיימים, שמונחים אגב גם על שולחנה של שרת התרבות, מונחים על שולחנה של הוועדה שהיא עצמה מינתה, דנה בעניין והחליטה פה אחד שיש להמשיך בקיומו של חוק הספרים עד לתום הוראת השעה, ואז יהיה אפשר לבחון את הדברים בצורה הרבה יותר טובה ומסודרת. השרה רגב משיקוליה שלה בחרה לפעול באורח חד צדדי ולבטל את החוק, ואני חושב שבסופו של דבר זה לא יועיל ולא יקדם את שוק הספרים במדינת ישראל. דבר נוסף אני רוצה להגיד, וכמעט לא מדברים עליו, אבל צריך להתייחס לספר כאל ערך תרבותי. זה לא עוד מוצר, זה לא עוד מוצר שיושב על המדף
ומוכרים אותו על פי משקל. ואני חושב שמה שראינו בשנים האחרונות... 4 ב-100 וכאלה? 4 ב-100 ולפעמים גם ספר בשקל. והתחרות הזו, מה שראינו בשוק כתוצאה מהתחרות בין שני דואופולים, בין דואופול שמחזיקים את שוק הספרים, שולטים בכמעט 80% משוק הספרים, הביאה את התחרות למצב שבאמת מוכרים 4 ב-100, ומה נשאר לסופר? והסופר לא נשאר כלום, הסופר מקבל שקל על ספר, משהו שהוא לא אפילו מהווה איזשהו תמריץ ליצור ספרים חדשים. ואני חושב החוק החדש, קודם כל, הגדיל את המוטיבציה של סופרים ליצור, נתן להם תגמולים באמת ראויים, העלה את הערך שאנחנו נותנים לספר. ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הצד השני, שהשינויים בשוק הספרים היו מינוריים לחלוטין, והם רק תוצאה של השינוי, כן? כי לאורך זמן יכול מאוד להיות שהשוק היה מתייצב, והכל היה מסתדר, אז אני חושב שבסופו של דבר, אם אנחנו... על סמך הנתונים הקיימים היום, לפני תום מועד התקופה של הוראת השעה, יכולים לבחון את שוק הספרים, אני חושב שהחוק עשה טוב לשוק הספרים. אני רוצה לשאול על הנקודה הזאת באמת של הסופר שמקבל שקל על כל ספר שנמכר, זה באמת אילוץ כלכלי? כלומר, העלויות של הוצאת ספר ושל שיווקו הן כל כך גדולות שמתוך 68 שקלים אמרת, המחיר הממוצע היום 67 הולכים לכולם ורק שקל אחד מגיע למי שישב וכתב. לא, תראה, בסופו של דבר, 87 שקלים זה מחיר של ספר ממוצע לפני השינוי. אבל מה שאני רוצה להסביר, התחרות הגדולה בין שני הרשתות הספרים הגדולות, שאחת מהן גם מחזיקה הוצאת ספרים מאחוריה, מביאה לזה שהסופרים נאלצים לתת את הספר, וגם ההוצאות נאלצות לתת את הספר לחנויות בהנחה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, אם הרשת רוצה למכור ספר ב-25 שקלים, כן, ולרשת יש הוצאות גם על המדף, כל המסר תקורה, מה שאוהבים לקרוא לזה, נכון? וגם על עוד 1,001 דברים, כן, בסופו של דבר לא נשאר הרבה לתת לסופר. וזה בדיוק העניין, וכאשר אנחנו יכולים לגבות מחיר שהוא מחיר סביר, אני רוצה להגיד לך שאנחנו עכשיו, ככה אולי גם איזושהי מילה על הספר שאנחנו הוצאנו עכשיו, כעמותת אומני ישראל מתאגדים, הוצאנו ספר שנמצא על המדפים של סטימצקי, שהוא אוסף של אומנים ישראלים. אז שוב פעם, הספר הזה, אילולא חוק הספרים, יכול מאוד להיות שהיה צריך למכור אותו בכמה עשרות שקלים בודדות. ואז אולי לא היה כדאי להוציא אותו, ואז אולי היה מגיע בכלל אל המדף. זאת אומרת, זה מין שרשרת כזו, שאם אנחנו לא ניצור את ההגנה הזו, יכול מאוד להיות שבאמת אנחנו נפגע ביצירה עצמה. בואו אז באמת תן את השם של אותו ספר שאתם הוצאתם. הספר נקרא Israeli Art Collection, אומנות ישראלית עכשווית, הוא בהוצאת אומני ישראל מתאגדים וסטימצקי, הוא נמצא על המדפים, הוא מאגד 64 אומנים ישראלים, פסלים, ציירים וצלמים, שזכוכית, יודאיקה וכדומה, מכל החברה הישראלית. זה ספר ראשון בסדרה שאנחנו מוציאים, אנחנו כבר עם הספר השני של מעצבי תכשיטים, שאנחנו עכשיו עובדים עליו, וגם יהיה ספר יודאיקה, זאת אומרת, יש סדרה של אומנות ישראלית, שאנחנו ביחד עם סטימצקי נוציא, ובהחלט ראוי להיות על המדף של סטימצקי, מכובד. אני רוצה להודות לך, מימון פאר, משפטן, יושב ראש עמותת אומני ישראל מתאגדים, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה גם לך, להתראות. להתראות. אנחנו נעשה